הוא נתן לי לשמוע את השיר כדי שאני אוכל להתרשם. הקלטת הזאת מתנגנת אצלי באוטו, הפתעה גדולה. כמה איכות בטקסטים ובמנגינות יש באלבום הזה החדש של הזמר שכולכם מכירים, ונקבל אותו במחיאות כפיים. שם האלבום כאן באמצע החיים, גם שם השיר כאן באמצע החיים, וכאן באמצע הבמה יעמוד וישיר יגאל בשן. מה זה? יגאל,
כשאתה אומר כאן באמצע החיים, יכול להיות לזה קונוטציה חיובית או שלילית. כאילו, תראו כמה עברתי, או תראו כמה כבר לא נשאר לי. זה אתה אומר או שאני אומר? אני שואל אותך, כשאתה אומר באמצע החיים, זאת ההרגשה האישית שלך עכשיו, אתה... כן, למרות שהתימנים חיים עד 220, אני מרגיש באמצע החיים. ולמרות שאני באמצע החיים, אני לא מזמן למדתי סקטי. כן. ראית? למרות שאני באמצע החיים, אני עדיין כמעט כל יום אחר הצהריים צועק, אופה! טוב, אלה אינפנטילים. תוכנית ילדים. ילדים, כולם. אבל איך באמת, אתה בן 44? בול. בול. והמילים הם קצת, יש בהם עומק, פסימיות מסוימת. למרות... בכלל לא, בכלל לא. זה שיר, לגמרי שיר הרגעה. שיר של, ממש, לוקסוס שיסתכל אחורה וקדימה. בוא נסתכל רגע אחורה. כן. לפני 24 שנים היית בצבא, 25 שנה. 28. לא, 26. התגייסת בגיל 18, אני מקווה. כן. לא בגיל 14. כן. למרות שהתגייסתי גיוס מוקדם דרך. לא, אבל אתה התחלת על השיר עוד לפני הצבא. אני התפרסמתי בגיל 17 עם שיר שקראו לו ערי אגדה, יריחו ובית לחם. יריחו ובית לחם. הייתי מזמר איטלקי כזה. שכם וחברון. ועשיתי כמה לעיתים לפני הצבא, אפילו שיר שאתה כתבת, מילים. את יודעת בדיוק. כן, משהו כזה, לא כך זוכר. ואין לי יותר מה לומר, אין לי יותר מה לומר. אין לי יותר מה לומר. השיר הכי מפורסם שלך. מתוק לו, מתוק לו. אז, כן, כן. מתוק לך היום? כן, בכיפה. כן, משפחה, ילדים. כן, בן משתחרר מהצבא עוד מעט. קריירה משגשגת. מה? כן. אתה עושה צמור. חיי. בת משתחרר. הבן שלך משתחרר מהצבא עוד מעט? בחיי. גם אני לא מאמין. אתה לא נורמלי, אתה צעיר ממני והבן שלך. יש לך בת בגיל הזה גם אולי? מי זקן אבא שלך, בת 14 וחצי, 15. 14 וחצי, אני הפסקתי עם השטויות. אבל אני רציתי להראות תמונה שלך... שלי? כן, אני אראה את זה למצלמה, אתה תראה בבית, אתה בטח מכיר את התמונה. יש פה איזו מצלמה שזה לא יהיה מבריק, תגידו לי, זה בסדר? אתה כאן, יגאל בשן, יש לך שין כזאת, אתה יודע. הייתה לי. שין? כן. ולידך עומד בן אדם, אתם רואים אותו? בערך 50 קילו יותר מהיום. הוא היה מפקד שלך בלהקה. אני רוצה להזמין אותו לכאן, שתעלו זיכרונות ביחד, ואולי גם נשמע על מה שהוא עושה היום. אני רוצה להזמין לכאן את סמל ראשון, אתה היית רבת בטח? כן. דודו דוטן. כן. בבקשה. אהלן דוטן. זה צבא זה? נו בחייך. איך הוא היה בתור חייל? תשמע, הוא היה במשימות מאוד קשות, והוא פעל מעל ומעבר למצופה. הוא אכל 50 מצופים. אתה ישמן? בוא נגיד לך, כשיגאל הגיע ללהקה, אני הייתי מפקד, כשיגאל, כמו שהוא התחיל לספר, הוא היה זמר עוד לפני שהוא התגייס. והוא היה זמר מצליח, וזמר מצליח כבר אז, זה התבטא בכסף. ופתאום הגיע אלינו חייל ללהקה, עם אוטו, עם ארנק. בלי פלאפון. אתה מאמין שם? לא היה עוד פלאפונים, אבל היה לו ארנק. היה לו פן, זה היה הפן הראשון שראיתי בימי חיי, אתה יודע? אני לא האמנתי שיש דברים כאלה בעולם. עכשיו, בגלל שאני הייתי מפקד... אפטור שם היה לי, אפטור שם. נכון. עכשיו, בגלל שאני הייתי מפקד, הוא לקח אותי כל הזמן באוטו שלו, סיבובים. איך היה בתור מפקד, אתה זוכר? גם לי יש תמונה של... של אמא של דודו, הנה המצלמה. תמונה קטנה, זה קולט. מה, אוי, באיזה גיל זה? אתה היית שמן דותן? משהו? אנחנו נורא מזכירים את אילן וילנית, נכון? אבל עכשיו... מה? רציתי להגיד שאתך אנחנו מזכירים את דץ ודצה, אם אתה שואל אותי. אתה עכשיו יצאת במופע חדש, שקוראים לו דודו דותן בישראל. עשית המון דברים עד היום בחיים. המון. אתה פשוט אחד האנשים הפעילים ביותר
האקטיביים ביותר בעולם הבידור בארץ. אתה הוצאת ספרי ילדים, ואתה הוצאת מדריך לקפריסין, ואתה עשית ערבי נשים, ועשית ערבי יחיד, ועשית תיאטרון נטו. זה נשמע כמו הספד, לא? לא. בואו נעמוד לזכרי חצי דקה, אני לא מאמין. קודם כל, אני רוצה לשאול אותך במה שונה המופע הזה מדברים קודמים שעשית. המופע הזה שונה בזה בעיקר. שהפעם אני קצת משוחרר ממה יגידו ומה יהיה. הפעם אני באמת עושה מה שאני רוצה. אתה גם משוחרר, מן התחלה ועד לסוף. משוחרר גם מכמה קהל יבוא? תשמע, אני מאמין כשאתה באמת משוחרר ואתה עושה את כל מה שחלמת ורצית, זה בעצם הסוד. ואני כבר מרגיש את זה בהצגות הראשונות. הייתי רוצה שתקום ותיתן לנו קטע מתוך התוכנית דודו טן בישראל. אם זה יהיה טוב, ניתן לך אחר כך לעשות עוד קטע. בסדר? דודו טן! תום. חברים, אנחנו נורא מודים ליגאל בשן ודודו דותן. יגאל ייפרד מאיתנו עכשיו, דותן אתה תשאר איתנו, כי אחרי הפרסומות הולך להראות לנו קטע. רגע, אתה יודע, אבל אני זוכר שכשהיינו חיילים היו אומרים נצא לחופש. היום כל היום נצא לפרסומות. כל הזמן כולם יוצאים לפרסומות? פעם היה חופש, היום לפרסומות. נצא לפרסומות אחרי שנודה ליגאל בשן. תודה רבה. תודה. דותן תשאר פה. אחרי הפרסומות. נחזור אלינו דותן עם קטע חדש, ויש לנו עוד אורחת